סרט מאוד מאוד אבינציוזי, עם משאבים כספיים מאוד מוגבלים, עם במאי שרוצה הרבה מאוד ורחב מאוד, והמון שחקנים, ושרזרו תקופה ושחקנים צרפתיים. אם הייתי חושב על סרט, אני לא הייתי עושה סרט אחד בחיים שלי, כי זה מפחיד מדי. עשיית סרט זה לא אקט רציונלי. הסיכויים שדברים מתפקששו הם כל כך גדולים, שאם נתחיל לחשוב על זה, אתה פשוט לא תקום בבוקר. אני משוכנע בכך שהקהל ידע להעריך ולקבל ולאהוב את הסרט הזה. יש בו ריח ויופי וסיפור וגוונים של קולנוע ישראלי באיכויות אירופאית. השקעה בו הרבה מאמץ, ובעיקר השקעה בו יותר מכל הרבה אהבה. זה סרט מאוד מרגש, עם חבר שחקנים נפלא. נקבעו פה סטנדרטים חדשים, ומבחינה זו אני שמח להיות שותף לסרט שאכן נקבע את זה. נפרדנו לאחרונה זה מזה לפני 19 שנים, ואחרי 19 שנים אבי הציע לי את הסרט הזה, מפגש שעורר גם את הזיכרונות של המפגש המחודש עם אבי, וגם זיכרונות של מפגש מחודש עם המדבר. סרט על עולם. העולם של הסרט הזה קיים אך ורק בסרט הזה. אתה לא יכול לנסוע לשום מקום, להעביר זמן בו, אתה לא יכול להכיר את האנשים האלה. זה סרט שקורה ב-68, זה מדבר על עולם שאיננו. הסרט מתרחש בעיירה קטנה, בסוף שנות ה-60, אי שם, בסוף העולם. לשם מגיעה משפחה הודית, עולים חדשים, נמצאים שם כבר מרוקאים. מין בליל שפות, הרבה מאוד עולמות, שמנסים להקים עולם חדש. לפני שנה נפטר אבא שלי, שהיה מהגר, כמו האנשים בסרט. אבא שלי היה איש יקר, והוא היה איש מצחיק, והדרך הנכונה להיפרד ממנו זה עם סרט מצחיק שיש בו דברים עצובים. אנחנו היינו צריכים לייצר את העיירה הזו בלב המדבר. לך תבנה סט של סרט באמצע המדבר, באמצעים של סרט ישראלי מתוגבר קצת בעוד הפקה צרפתית, אבל לא הרבה יותר מזה. בנוסף למלחמות שכל סרט צריך לעבור כדי בכלל לקרות, נאלצנו להתמודד כאן גם עם סדאם חוסיין בעצמו. יש משהו מדהים באמת בלעשות סרט תחת איום מלחמה, עם שחקנים, רובם שחקני פעם ראשונה. סרט שמצלם אותך חברך דוד גרופינקל שיושב במלחמות רבות איתך. ויש משהו קסום בהסתכנות הזו. לאבי תמיד, מאז ומעולם, הייתה תכונה של מגלה כישרונות. הוא תמיד הביא לקולנוע פרצופים של שחקנים ושחקניות שלא נראו קודם לכן על המסך. חלקם הופכים במהלך השנים אחרי שהם מופיעים בסרטים של אבי לכוכבים מהשורה הראשונה. אני משוכנע בכך שגם בסרט הזה הוא שוב מגלה מחדש שחקנים ושחקניות צעירים שניפגש איתם בסרט הזה ובשנים הקרובות. אתה לא יודע לעשות כלום, נכון? דווקא כשאחותי מסתכלת עליי, אתה צריך לדרוך עליי, שכולם יצחקו עליי, נכון? אני ידוע בתור מטריף סוכנים. כלומר, זה כאילו כבר כמה אנשים צילמת, כבר אנשים בחנת, מה אתה כבר רוצה? כשאני אראה, אני ידע. כן, מה אתה רוצה? לא יודע. כשאני אראה, אני ידע. כן, ואז כשאתה... זה כמו להתאהב. אני זוכרת שבאתי לאודישן הראשון, אז היה לנו טקסט שהיינו צריכים לדעת, ואז באתי לעשות אותו. ואז כאילו התחלתי לעשות הטקסט, ואז אבי אמר, אני רק רוצה שזה יהיה במבטא צרפתי. מההלם יצא לי מבטא צרפתי. היו אנשים שראיתי בהופעה, כמו קטורזה, כמו מריאנו, שהם קומיקאים יוצאים מהכלל ויש להם איכות מאוד מאוד קולנועית. איך אומרים כל השחקנים? כשקראתי את הסריט מיד, חברתי לה ואמרתי, אני מרימה טלפון לבימאי, ואני אומרת, אני מצאת את הסרט הזה. היו אנשים שאנחנו מצאנו יחסית די מהר. סיימתי את האודישן, ואז כבר נכנסה מישהי אחרת אחריי, ולפני שהתחיל את האודישן דפקתי בדלת, אמרתי, סליחה, אבל אבי, אני גם הכנתי שיר. אז הוא אמר, בבקשה, בבקשה. אני נשענתי על הקיר והתחלתי לשיר את השיר כמו זה. אחת שאין לה אלוהים. הייתה הדמות של ניקול, שהייתה דמות מאוד מאוד קשה לליהוק, וראינו מאות אגבי מאות של בחורות צעירות, ולאף אחד מהם לא הייתה את האיכות הניקולית. וממש כשהיינו לאחר ייאוש, מצאנו את נטע גרטי, שלא שיחקה מעולם בסרט, אבל במפגש איתה הייתה תחושה שיש בה משהו מאוד מיוחד.
שרה כל הזמן כותבת ומסתכלת ומתעדת את כל מה שקורה סביבה. פעם הראשונה ששרה ראית ניקול, היא יודעת שזאת הולכת להיות חברת אמת שלה. ניקול היא נערה מרוקאית, בת 17, שהגיעה עם המשפחה שלה לישראל. הם גרים במין שכונת עולים כזאת, בעיירה קטנה בדרום, שכולם מכירים את כולם וכולם נכנסים לכולם, לכל החורים. טוב, פה יישארו לך הרבה דפים ריקים. למה לא קורה כאן שום דבר? ובטח שאין על מי לכתוב. שום דבר? כן, חוץ מאולי... חוץ מ... מה? אני. לירז מתחילה, שרה. מתחילה לכתוב עליה ביומן שלה, לתעד את ניקול, שזה דבר שמאוד מעביר לניקול את החיים בצורה קצת יותר גדולה. זה כמו נגיד שמישהו יקריא לך את בריז'יט ברדו עוד לפני שהייתה מפורסמת. בריז'יט ברדו? כן, את? כשאני עושה סרט, החיים מתחלקים עבורי למה שעובד עבור הסרט, ומה שלא עובד עבור הסרט. ויש משהו באינטנסיביות של מה שקורה עכשיו, שזה חלק מהאינטנסיביות של הסרט עצמו. עוד 27 שעות לפני תום מועד האולטימטום. אזרחי ישראל התבקשו להיות צמודים למסכות גז ברגע שתתחיל מתקפה אמריקנית בעיראק. היינו בפאניקה איומה מהמלחמה. יש בסרט שחקנים הודים, יש שחקנים צרפתיים. היה חשש גדול מאוד שהם פשוט לא יבואו לצילומים. ולאורך כל הדרך לא ידענו אם נוכל לצלם או לא, ואז קרה דבר מאוד מאוד פלאי. אני נסעתי לפריז, משהו כמו שבוע שבועיים לפני הצילומים, כדי לעבוד עם אור עתיקה, שהיא כוכבת קולנוע צרפתית, שיש לה ילדה קטנה. ואז אמרנו, אוקיי, אור, צריכים להתחיל לצלם בשבוע הבא, וצריך להתחיל לצלם איתך, האם את באה? והיא חשבה לרגע ואמרה, אני באה. Weren't you afraid to come to Israel in such a crazy time? I came with my baby, you know, we took the plane, so, you know, I wouldn't bring my baby if I was really scared. How old is she? 13 months. 13 months, yes. And you have something, some mask for her? Yes, of course. אנחנו ישראלים, מסכנים, דפוקים, אנחנו חיים כאן, אנחנו נחטוף את הטילים, אנחנו לא נברח מכאן, אבל שחקנית קולנוע צרפתייה באה לעשות סרט. עם תחילת מלחמה, היה בזה משהו מאוד מאוד מחזק. הגיע אימייל הזה מפרמית. Dear Liad, in the light of the recent developments, EG Israel police is on the highest alert, level D. And also your prime minister declaring Israel expecting and ready for any strikes by Iraq. I feel maybe to be wise if I travel to Israel a few days later. השחקן ההודי, פרמית, פתאום קיבלנו ממנו טלפון בהול כאשר כבר... השחקנים הזרים האחרים כבר היו בארץ, והצילומים ממש כבר עמדו להתחיל למחרת או משהו כזה, והודיע שפשוט הומלץ לו על ידי מישהו מהסגל של השגרירות לא להגיע לארץ. The moment anything happens here, everybody goes home. Flights have never stopped flying out of Israel. We have good news from Parmit, he's coming. Good man, Roger is coming. He says, if Attica is in Israel, who am I to work with? Who is? The Indian? The Indian. He's coming today? Yes. Great. It was a very tough decision to make. But Avi was too passionate. He convinced me. I think if somebody wants something very badly, he gets it. And Avi got me here. And now we got everybody else here. מה עוד יעשה שם פיפי? מה אין לו שירותים בבית? אנחנו נאחר לעבודה בגללו. לא יפה. יש בה פשוט זיקה מדהימה לדמות סימון שבסרט, שהיא גרושה מרוקאית שחיה ממול משפחה הודית ומתאהבת בגבר הודי נשוי, ופשוט עושה מהלך כדי להשיג אותו. Right from the beginning, I thought she was extremely beautiful. And within 3 minutes of meeting her, I had to dance with her tango. And tango is a dance which is, it's really intimate. So I was pretty scared of her. I didn't know how she would react. אנחנו כבר עושות חזרות איזה 3 חודשים, אז די התקרבנו בצורה מופלאה, ליהוק תואם
את התסריט. זה די מדהים. כשאתה מלהק שחקניות, הן יודעות יותר על הדמות ממך. ואתה בחזרות נותן להם לזרום למקומות הנכונים. והתגלתה איזה מנמרת יחסים מאוד משונה ומורכבת וחזקה ותשוקתית בין שרה ובין ניקול. ואני ישבתי והיבטתי ורשמתי. מה זאת אומרת? אף פעם לא רקדתי עם בן זה מסיבה? את אלופה בריקודים. כן, אבל אני למדתי בבית ספר של בנות. אני רקדתי רק עם אבא שלי. בואי, בואי, אני אראה לך. נו, בואי. ניקול המרוקאית, שהיא אהבת חיי בסרט, יש איזשהו שלב שאני מתחילה לגלות את המיניות שלי יחסית מאוחר, ודי בגללה, כי היא בחורה פרובוקטיבית, יפה, סקסית, כולם חושקים בה, והיא מתחילה להניע את העניינים האלה בי, ולהגיד לי שאני חייבת לדעת איך רוקדים עם בנים, ואיך מתנשקים עם בנים, ואיך... איך זה הולך? אני אתפשט לאט לאט. והוא יתפשט לאט לאט. מה את עושה? מה את השתגעת? מה זה? ונעמוד אחד מול השני הרומים. זה שחקן הודי שמעולם לא התנשק ממש בסרט, וכך שחקנית צרפתייה אור עתיקה שמבחינתה אין גבול בכלל. ויש מפגש בין שחקן ושחקנית, והמפגש דומה למפגש בין הדמויות. ואתה רואה תהליך הריקוד שלהם אחד סביב השני בחיים ובסרט ובחיים ובסרט, ואתה לא אומר מילה, זה לא עניינך. לאט לאט הם מעבירים יותר זמן ביחד, לאט לאט הם יותר עוזרים אחד לשני, לאט לאט הם הופכים למין יחידה בתוך הסט. וזה מצוין, ואתה לא יודע אם זה אמיתי, אתה לא יודע אם זה ממען הסרט, אתה בטוח שגם הם לא יודעים את זה. אבל זה עובד. I didn't have to act. Not with her, this beauty in front of me. No? ואז הולך ומתקרב היום שבו יש את הסצנה, מה שנקרא הסצנה. It's more stress suddenly when it's time to shoot and suddenly you realize that you have to make love right now. My heart! Ay! My heart too. Friends, I fight a lot not to do love scene and not to show my body. No. We have to be more careful. It's too dangerous. I do not want to be just a sexy actress, so... But now, yeah, I don't know. Now it's okay. I fight it enough. I can do it again. אנחנו יודעים שזה היה מין שידוך, נכון? הם לא יצאו בתיכון, הם לא יצאו פה. יש לנו את יוסי, בעל הקיוסק, שהגיע לפרקו, והוא עוד לא נשוי. יש לנו את ג'רזי, שגם הגיע לפרקה. שלום. והוחלט שאנשים האלה יהיו ביחד. בואו נעשה כמה דקות של ג'רזי ויוסי לראשונה לבד בחדר. מה, את עצבנית? אתה תהיה טוב, החתונה יהיה טוב, הכל, אתה ממש תהיה טוב. אני באתי לפה כי אמא שלי אמרה לי לבוא. חבל שאמא שלך לא באה לפה. אלי, אולי, אולי, אולי! למה אמא שלי מצאת חן בעיניך? אולי אחותי הקטנה? סתם, אני... אף פעם לא היה לי קטע כזה. אמרתי, אולי נזרוק בדיחה, זה יפשיר את האווירה. מה אתה צוחק, הגלגלזי? למה צחוק? אתה מתחיל בחזרות, ולאט לאט השחקנים יורדים לעומק הדמויות הרבה יותר עמוק ממה שאתה מסוגל לרדת. והם משתלטים על הדמויות ועל התסריט. ואז נוצרים מצבים חדשים חריגים ומדהימים, ואתה לוקח צעד אחורה ורושם. היית כבר עם בחורות? לא. אה? לא. נו, היית עם מישהי, תגיד לי, אני לא מכנה, לא אכפת לי. זה לא בחורות. אז מה זה? זה כמו... כמו מונית. מה זאת אומרת מונית? היא מביאה אותך למקום ואתה משלם לה. ברגע שאבי התחיל לעבוד על הסרט, הוא פתח מתנס. המון חוגים היו. היה לנו חוג ריקוד, חוג קריקט, חוג אנגלית, חוג צרפתית, המון חוגים.
יופי, בזבזנו את הזמן שעברת לי את הרגל ולא למדת כלום. לפחות למדתי לספור באנגלית. 1, 2, 3. כמו שפות בסדר. איפה זה? שכון הד מעבול. לאנדו שחזוף רשו עליה. רי רחדי על הרשו. אלא תכון הקדם. אתה ואחד מהעשרים מני. מרוקאית זהו, ש... לא ידעתי לפני הסרט, גם עכשיו אני לא יודע מרוקאית. מעבול. מעבול. קרוז. עוד פעם. קרוז. ריר. מה זה קרוז? שכון הזה מעבול. אלא אין דוש חג'ה פרסו עליה. ריר יחדיה לרסו. כשהיינו בדרום, הסתובבו שם אנשים עם סארי ועם קטן ברוקאי, בחנה. פתאום אתה מעריך את האמת של המדינה הזאת, שזו ערבוביה של אנשים שכל אחד הביא משהו מהעולם שלו, איך שהם מתחברים אחד בשני. זה המעבר בין העולם הישן לעולם החדש. וכאן אני מתחברת מאוד לדמות של אותה ז'נט. זה לא ג'ונגל פה. כל מה שהיא ניסתה להאחז בו ולהנחיל לילדים שלה, דרך האוכל, דרך כל המנהגים שם, היא בעצם מה שמסמלת בשבילנו את העולם שנכחד ובעינינו. Very quiet and action. סימון. סימון. C'est quoi la Kama Sutra? Mais c'est la Bible du sexe. Les Indiens sont peut-être silencieux, mais ils savent ce qu'ils font parce que ce sont des gens cultivés. En général, les hommes y viennent, ils font ce qu'ils ont envie de faire, vite, vite. Ils pensent pas que la femme a son rythme à elle. Non, c'est autre chose, il y a une autre façon de faire. C'est un art. Tu dois apprendre, tu dois savoir ce que tu fais. Cut, okay. Are you happy? You have to tell me when you're not happy. No. I always tell you when I'm not happy. I trust you so much. The character that I look for the aesthetics of the shots because I know if you ever feel that you are phony or you are not true, you will tell me. אור זה הייתה הקפיצה הראשונה שלי למים בסרט, כי הסצנות הראשונות שצולמו היו סצנות איתה. לא רק שפעם ראשונה שאני עושה סרט כזה ותפקיד כזה גדול ושדי הרגשתי שאני סוחבת את הסיפור כזה קצת על עצמי. אז היא הייתה שם, מין כוכב כזה שנצנץ לי בפריים. ראיתי את הפאניקה שלה מול השחקנית הצרפתייה, מול ההודים, מול הקומיקאים ששולפים שורות מצחיקות פשוט ממש מהכיס, ואתה כל הזמן רוצה לגשת אליה ולהרגיע, תגיד, נטע, אתה דבר אמיתי, אל תפחדי, זה יהיה בסדר, אבל אסור לך להתערב בתהליך שלה. אתה חייב לתת לה ללמוד ללכת לבד. והכל עבד, כאילו הכל היה שם, כל היחסים בינינו היו שם, כי פשוט הסתכלתי עליה במין הערצה כזאת, והיא עושה את כל השואו הצרפתי שלה. פראבו! אני רואה את השחקן בבוקר, אני רואה את הדמות, ואני רוצה לדבר איתו אך ורק על הדמות, והשחקן, אני חושב, מתחבר לאנרגיה הזו של אמת שבה אנחנו עוסקים. יש מעט מאוד פטפוטי סרק, יש מעט מאוד סמולטוק, יש מעט מאוד שיחה על הפועל תל אביב של אתמול בערב. כן, למרות שאני ראיתי את המשחק וגם השחקן ראה את המשחק. כן, הכל מתנקז לסצנה, הכל מתנקז לרגע שבו הצופה אמור לראות משהו ולהאמין ולהתרגש ולחוות. אבי מתייחס לשחקנים בשמות שלהם, כשמות שלהם בסרט. יוסי, בוקר טוב. מה שלומך, יוסי? זה אבי. כל זה באמת טכניקה שאבי התחיל בסרט הלהקה, בה יש שורה של אנשים מוכשרים שיש להם להביא הרבה למסך, אבל אין להם ניסיון קולנועי קודם. אני בא ככה 6 בבוקר, עייף מהבית, יוסי, מסיבת פורים, כן, מסיבת פורים. והוא מצליח באמת לגרום להם להזדהות טוטלית עם התפקיד. נמאס לי מהמסדרים שלך! לעמוד דום, נסתכל לך בעיניים כל הזמן עם הקונטרול שלך! ג'מל הזה! איך אני מתמודדת עם הלחץ? אני מתמודדת? רק עכשיו זה מתחיל, זאת אומרת, אני בטח אתחיל להסתחרר עוד מעט. שרה, אני נשבעת לך כבר שבועיים שאני לא ישנה. אני יודעת שהייתי לא בסדר. אני לא יודעת איפה לשים את הפנים שלי. תתני לי איזה עונש. לא רוצה לתת לך עונש! המצלמה זה חיה
היא חלק מהגוף שלך, את צריכה כאילו לרקוד מולה. זה כמו ריקוד. כן, פשוט הייתי צריכה, למה את צריכה לעשות את זה לאט ולהבין? כן, לא נורא. אוקיי. חלק מהתהליך. שרה, אני לא צוחקת איתך שם מבלית. זה סרט ראשון שלי, אבל מבחינתי זה נדיר, כי באתי, הרגשתי שאני עושה משהו וזה טוב, והוא מאשר, ואם הרגשתי בתוך תוכי שזה לא טוב, הוא יודע שזה לא טוב, והוא יכול עוד, הוא מוציא עוד, וזה עד שזה נהיה לה... זה מושלם, וראיתי את העבודה הזאת גם עם שחקנים אחרים מהצד. היו לי שם כמה רגעים של להבין מה זה קולנוע. זה לא רק להיות במצב וברגע, בשוט, זה גם עם המצלמה ועם הסאונד. כאילו אין שום קשר למה שהדמות עושה ברגע הזה בסצנה הזאת, אלא איך נטע עושה שהמצלמה תקלוט אותה בכלל. זה שיעור ענק מאבי ומדוביד גופן, כן. בהתחלה נורא חשבתי. איך זה יצא, אם אני מתפקדת כמו שחקנית, כל הזמן חשבתי על איך רואים את זה. הדבר הכי מסוכן לשחקן לעשות זה לחשוב. ונטע היא בחורה מאוד אינטליגנטית, ושלושה ימים היא חשבה כל הזמן האם היא טובה או רעה או טובה או רעה. ואני ביקשתי ממנה, תפסיקי להיות מודעת לזה שיש הבדל בין נטע וניקול. נטע זה ניקול וניקול זה נטע. תהיה בסדר, היי! קצת בעיה לסמוך על עצמי. לפעמים הדברים שעוברים על ניקול עוברים גם עליי, כי גם לקש, כאילו, גם דמות כזאת נורא מורכבת, כי כביכול הכל בסדר מבחוץ, אבל לא. זה פסיכולוגית הקטנה שלי. וכמובן שהיא תהיה מדהימה. היא תהיה מדהימה ונהדרת, וזה נורא יפה, כי ככה היא היום, ובעוד שבועיים דברו איתה, אז יש סיפור אחר. או למעשה מחר אפילו, בואי. צריך להתאפס, גם אותי צריך להתאפס לפעמים, כי זה אפשר לזוז ממצב רוח אחד לאחר, אבל אני מרגישה סבבה, למרות שאני לוקחת כדור נגד הכאבים. אם אנחנו עושים השוואה בין שבוע הצילומים הראשון שלהם לשבוע הצילומים האחרון שלהם, ההרגשה היא שהם צברו ניסיון של 10 שנות עבודה בקולנוע. לשחקניות כמו לירן ונטע יש משהו ראשוני מדהים. הן לא טכניות, אבל הן מקוריות וראשוניות, וכל דבר שהן עושות, הן עושות הפעם הראשונה. זה דברים שאף אחד לא ראה אף פעם בקולנוע, זה דברים של נטע ולירן, זה חדש וזה טרי. והן אינטליגנטיות מאוד, אז צריכים ללמוד איפה המצלמה ואיפה התאורה ואיפה להסתובב ואיפה לעצור. זה מחיר מאוד מאוד קטן לשלם את תמורת מקוריות. היה יום אחד שזה הייתה מין סצנת מפנה עבורה, שהיא הייתה בפאניקה איומה מהסצנה, והיא עשתה טייק ראשון, ועומד שם דוד קרופינקל, בכיר צלמי ישראל, אדם שצילם 80 סרטים, איש מאוד ביקורתי, מאוד קשה, מאוד נוקב, והוא מרים את הראש מצלמה ומתחיל לחייך. ונטע מביטה בו, והיא יודעת שהיא חצתה את הקו, ופתאום היא מבינה שזה קורה לה, ואז היא פשוט נכנסת למקום מדהים, וכל טייק יותר מדהים מהשני, ואתה כבמאי אתה... ויכול להיות הבית, אתה גמרת לעבוד, אתה פשוט מסתכל במוניטור ונהנה. היא רוקדת יפה. היא עושה את זה בכוונה. בגלל שאני מתחתנת, אז שהיא מפחדת שלכמה שבועות היא לא הכי חשובה. היא רוצה להרוס הכל. הקטע אני חושב שהיה נחמד, זה היה קטע בין כל הקומיקאים, זה היה מין תחרות. מי דופק פאנצ'ים יותר הרבה? הוא ממש נקולה. הוא דופק פאנץ', אז אתה מרגיש שהוא דפק קטע, אז כולם צוחקים, אני גם כאן, בום, אז גם הוא צריך לצחוק. בום, וגם אתה מכריח את עצמך, זה מין אקדמיה לצחוק, אבל בחמש דקות. אתה עושה את זה לא נכון. למה? אתה מכוון איפה שכדור, ואתה צריך לכוון למסלול של כדור. בסדר? אתה רק צריך רק להיות במצב נפש של ליכוז, ולהיות רגוע. כמו זן. מה זה? המרצאי?
זה מדהים ששחקנים שבדרך כלל הם אלה שמגלים התפנקות קלה בזמן הצילומים וצריכים לפעמים לקרקר סביבם עם כל מיני פינוקים, הם היו היחידה הלוחמת שהרגיעה את הרוחות וגרמה לכולם להרגיש טוב. היה איזה רגע ממש מרגש בו מריאנו הלך מיוזמתו לחבורה גדולה של ניצבים שישבו בצד, התחיל לדבר איתם, התחיל לעשות להם כל מיני קטעים וגרם להם להתרגשות שממש היו להם דמעות בעיניים. זה היה רגע כזה יפה לראות את השחקנים האלה לא רק טובים בסרט אלא גם טובים כלפי האנשים שהשתתפו בסרט האחרים, שחקנים ובמיוחד אנשי עיירות הדרום. תעשה רגע, נו, בבקשה. איזה חמוד, אה? תצלם אותו, מה אתה מצלם אותי? תראה איזה ילדים. נו, תעשה. תראה איזה ילדים. לא, לא אתה, בוא. אנחנו עבדנו עם סטטיסטים מדימונה וירוחם באזור, והם היו אנשים פשוט מדהימים. הם גם הם שותפינו ביצירת הסרט. וניסינו להסביר להם מה צריך לעשות. איך אתה מגלה משחק אמין בסצנה אלימה בלי שמישהו ייפצע. והשחקנים שלנו היו בפאניקה, עומד לו מריאנו, עומד לו נתי רביץ, עומד לו נדב אבוקסיס, שחקן הודי, ונחשול של 500 איש עומד לשטוף את המגרש ולדרוך כל מה שבדרכו. אני רצה, יוסי! ואני מסתכלת, אני רואה בוכתות, היי, פחד אלוהים, אז הצמידו לי מישהו, לא דואגים לי פה. כולם להקשיב מאבי הבמאי, בבקשה. אוקיי, אנחנו מתחילים את הצילום, ונדב אבוקסיס מתחיל להתווכח עם השופט. מתחיל ויכוח, מריאנו קם ומתחיל לצעוק כל מיני מילים שאנחנו מכירים מכדורגל. הוא רץ, זורק עגבנייה. לא טוב ככה! כן, ברגע שהוא רץ למגרש, אנשים מתחילים לרוץ למגרש. יש לי גטע? אני הלכתי עכשיו את הבטא לי בפנים, ואני בלי שומר ראש. מי יש לו חגורה? פשוט המכנס ששמו לי הוא די קונדומי ובאמת כבר בבוקר הרגשתי שהוא לרוץ אבל זרמתי עם זה וכנראה מרוב שהייתי להוט, לרוץ וזה טרח! עכשיו באמצע הקימה כבר הרגשתי את הקרע אבל אמרתי מה, לא להמשיך, מה קסום, מגע ויצחקו צחקו וכיף ומה? כשהייתי בן 8, אני ואבא שלי היינו משחק של הפועל תל אביב נגד ביתר ירושלים. והייתה שם סצנה כזו, פשוט סצנה כזו אחד לאחד. התפרצות של אוהדי ביתר ירושלים ששרפו את השערים בבלומפילד, וזה היה דבר מוטרף, זה היה אחד הדברים הכי מדהימים, והם התנפלו על אבא שלי. והיה לי רגע שאנשים רצו שאני פתאום היה לי פלש כזה. אני רואה סרטים, אני ישר בוכה. קל לי מאוד לבכות, ואני זוכר שעכשיו שציימנו את ההלוויה, נורא בכיתי ואמיתי בכיתי. השתנקתי, היה לי קשה להגיד קאט. זה היה מאוד משונה. אני מניח שאני לא מרשה לעצמי לחשוב על זה יותר מדי, כי אני לא מרשה לעצמי שהחוויה תהיה אישית מדי, כי אני לא כאן לשרת את עצמי, אני כאן לשרת סרט. אני מניח שהרבה דברים שיקרו כאן כאילו יספגו ויופיעו מאוחר יותר. בסדר, עובדה שאני מוכר יותר חלב. הייתי רוצה שתאהב אותי, אם אתה יכול. אני חושב שהיא תצא כוכבת בסרט הזה למעלה מכל ספק בכלל. אני חושב שהיא צחק אותה, אני בכל הרמות. והיא מצטלמת נהדר, ובן אדם סבבה. מאחל לה באמת, כאילו, וגם נראה לי שזה, זה באופן טבעי, זה מה שיקרה. היא ולירז. כשאתה גומר סרט, אתה נורא שמח, אתה נורא עצוב. אתה קנית עצמך חברים חדשים. רוב החברים שלי הם אנשים שעבדו איתי. אני, אין לי הפרדה בין החיים שלי והעבודה שלי. זה דבר אחד, קולנוע זה חלק מהחיים. וכשאתה רואה את האנשים האלה כל יום, כל יום, כל יום במשך חודשים, וכשיגמר הסרט, אתה תישאר בקשר איתם, אבל מחר בבוקר לא תראה את קטורזה. תראה אותו בעוד חודש במסיבת סיום סרט. ויש בזה משהו מאוד עצוב ומאוד קורע לב. כל טוב, להתראות בסנדק 5.
מצד שני, אתה יודע שאתה תעבוד עם האנשים האלה שוב בסרטים בעתיד, כי אלה חברים חדשים, אלה אחים לנשק חדשים. ויום אחרון הצילומים הוא פשוט, הוא יום של גאווה ועצב. זהו זה. מי תבלבל איך שאתה מוח? אני באה לכם שישי. כמה אני אתגעגע אלייך. מהלב. אני גם. מעט מחר.